בוקר טוב, חברים. שעה עכשיו 5:15. אור ראשון. הים עובד. עכשיו היום באמת הוא עובד. 0.9 רשום. אני גם שומע אותו שהוא 0.9. נתחיל על הבוקר עם הדמוי הארוך שלי. של אנטאוס. הרבה קצף, ואם היום לא יהיה שר הגוסים, זה יהיה באמת אכזבה. אכזבה מאוד, כי עכשיו שיא העונה, ובשיא העונה לא הגיוני שאין, אלא אם כן המקום ממש חרשו אותו. והנה עכשיו אני רואה שהרבה קצף, הים עובד מושלם לגומברי, ולברקים, להכל, ולסרגוסים, פשוט אחד הפגזים שיש. מקל לי שם במקום של, במקום האור כבר מתחיל לעלות. אנטאוס, אל תעזב אותנו. ראשון עלה כבר, חברים, החלפתי לי עם האינסטרים צבע זהב. אני רוצה לראות אם יהיה תקיפות יחסית בראשון. הצבע היה ממש גבוה עם קצף, אז יכול להיות הצבע הזה זה מה שמקרוב. הופה, סוף סוף. סוף סוף. זה לא אוקוס. חשבתי זה שר הגוס. איזה סרגוס יש! או, איזה פלטה יפה! איזה פלטה! על הבוקר! תענוג!
מה אמור לקרות הדבר הזה? גדול. אוף. חברים, תראו מה זה, מה תפסתי? נראה לי הדג הזה כשר. ברבוניה נראה לי. הדג הזה כשר, כן. וואו, תפוס אותו חזק שלא יברח לי. קרמונדי נראה לי. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the-